האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הממשלה בבוקרשט אימצה ביום רביעי את טיוטת פקודת החירום בנושא חנינת המס לחברות וליחידים. המסמך מספק הטבות לנישומים שמשלמים את מיסיהם בזמן, כמו גם לאלה שמחליטים לשלם את הפיגורים שלהם. בסוף אוגוסט, הפיגורים בתקציב המדינה של יחידים וישויות משפטיות יעלו על 71 מיליארד לי, שווה ערך ליותר מ-14 מיליארד יורו. המדינה מבקשת מהחייבים לשלמם עד 25 בנובמבר, ובכך הריביות והכנסות יבוטלו. מלבד זאת, הממשלה מציעה גם הטבה של 3% למשלמים את מיסיהם בזמן. הצעת החוק, שהגה משרד האוצר, כוללת גם שורה של צעדי צנע במגזר הציבורי, הכרוכים בהגבלת האוצרות על סחורות ושירותים. נשיא רומניה קלאוס יוהניס פרסם ביום חמישי את החוק בדבר תרומה לצדדים שלישיים של מערכת טילי קרקע אוויר פטריוט, שנרכשה מארצות הברית. המסמך הנורמטיבי שעבר בהצבעה בעבר בפרלמנט נועד לאשר תרומה שהוסכמה עם השותף האמריקאי לאוקראינה שכנתה של רומניה אליה פלש הצבא הרוסי. כמו כן, על פי החוק, ממשלת רומניה מוסמכת לנקוט בצעדים הדרושים לבנייתו מחדש של מערך ההגנה האווירית על ידי הענקת חוזים לממשלה האמריקאית בדבר רכישת מערכת טילי קרקע אוויר אחרת. רומניה מגנה בתוקף את התקפות הטרור על מדינת ישראל וקוראת לכל הצדדים המעורבים לתרום להשבת הביטחון ולחתימה על הסכם הפסקת האש, על פי הודעתו ביום חמישי בירושלים של ראש הממשלה מרצ'ל צ'ולאקו, בפגישה עם מקבילו הישראלי בנימין נתניהו. לדברי שליח רדיו רומניה, צ'ולאקו הביע את דאגתו מהמצב הביטחוני ומסכנת ההסלמה של הסכסוך. בליווי שרי הביטחון, החוץ והכלכלה, ראש הממשלה היה בביקור עבודה בישראל, שסדר יומו כלל פגישה עם הנשיא יצחק הרצוג. זהו ביקורו השני של ראש ממשלת רומניה בישראל, תוך פחות משנה, אחרי זה שב-17 באוקטובר 2023, 10 ימים אחרי שהמדינה היהודית הותקפה על ידי המחבלים מהתנועה האיסלאמיסטית חמאס. חברת הפרלמנט האירופי מטעם המפלגה הסוציאל-דמוקרטית רוקסנה מנזאטו היא ההצעה הרשמית של רומניה לתפקיד נציבה אירופית. ההודעה פורסמה ביום שני על ידי ראש הממשלה צ'ולאקו, לפיה הוא ידון עם ראש הנציבות האירופית אורסולה פון דר ליין על התיק שתנהל רומניה. הרכבה העתידי של הממשלה האירופית יוכרז ב-11 בספטמבר. ועוד בבריסל, חבר הפרלמנט האירופי הרומני זיגפריד מורשן, מהמפלגה העממית האירופית והמפלגה הלאומית ליברלית, מונה על ידי הקבוצות הפוליטיות של הפרלמנט האירופי כמנהל המסע ומתן בנוגע לתקציב הרב שנתי העתידי של האיחוד האירופי לאחר 2027. בפריסה על פני 7 שנים, שוויו הכולל הוא כ-1,300 מיליארד יורו, ומהווה את המכשיר שממנו מקבלות המדינות החברות את הנתח הגדול ביותר מהכספים האירופיים ללא החזר, עבור השקעות ועבור סובסידיות חקלאיות. הפרלמנט אמור לקבוע את סדרי העדיפויות שלו לגבי התקציב הרב שנתי של האיחוד. הם ישלחו לנציבות האירופית על מנת להיכלל בטיוטת התקציב. מתקופת הכספים הרב שנתית, 2021-2027, רומניה נהנית מכ-46 מיליארד יורו. אליהם מתווספים גם הסכומים מהתוכנית הלאומית לשיקום ולחוסן. הרומני מירצ'ה ג'ואנה התפטר שלשום מתפקיד סגן המזכיר הכללי של נאטו. זהו סיום כהונה בת 5 שנים בסימן המלחמה באוקראינה ונסיגת כוחות בעלות הברית מאפגניסטן. ג'ואנה הציר ברעיון לרדיו רומניה שהוא ימשיך להשתמש בהשפעתו כדי לקדם את הרומנים בפורומים בינלאומיים כולל נאטו ושהוא מרגיש צורך לחזור לפוליטיקה הפנימית. העיתונות ציפתה להכרזה זו במשך יותר משנתיים וראתה במועמדותו של ג'ואנה כעצמאי כבעלת סבירות גבוהה בבחירות לנשיאות בסוף השנה. שגריר לשעבר בארצות הברית, שר החוץ לשעבר ומנהיג המפלגה הסוציאל דמוקרטית לשעבר, ג'ואנה התמודד בעבר בבחירות לראשות המדינה ב-2009 כשהפסיד לטריאן בססקו. בין שאר השואפים לנשיאות ברומניה נמצאים כל מנהיגי המפלגות הפרלמנטריות. מרצ'ל צ'ולאקו מהמפלגה הסוציאל דמוקרטית, ניקולאי צ'וקה מהמפלגה הלאומית ליברלית, אלנה לסקוני מאיגוד להציל את רומניה, ג'ורג'ה סימיון מהברית לאיחוד הרומנים, או קלמן הונור, האיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה.